לבוא להכיר את התלמידים החדשים בפנימיה לגאוני. אולימפוס, זאת פנימיה נהדרת. זה יוני, השחקן הכי חזק במגרש. חברים, הגעתי, אפשר להתחיל. אם יש משהו אחד שאני מבין בו, זה אהבה. וכדורסל בעצם. מלך הסלים של פנימיית אולימפוס, יוני גל! נדאג שהוא יגיע ל-NBI. אז הצטרפו לחבורה הכי קוראת בשנת לימודים גאונית. יוני והמחוננים, סדרה חדשה, בקרוב, רק בערוץ דיסני. חשבתי שהקסם שלי יתפוס כל כך מהר.